ביום שלישי הקרוב, זהו יום מאוד מיוחד, זהו יום הכיפורים. מה המשמעות של המילה הזאת כיפורים? מה זה כיפור? כמו השורש של המילה זה חף פרש. כפרה. המשמעות של המילה כיפור פירושה חנינה מעונש מוות על ידי קורבן. אז כפרה היא בעצם חנינה. חנינה מעונש מוות, אבל איך? בכסף? לא, על ידי קורבן. הקורבן צריך לשלם בחייו כדי שאתה תקבל את החנינה הזו, את הכפרה. אתם יודעים, אלוהים לא רוצה להשאיר את העם שלו בחושך. כדי לקבל את הכפרה של דם הקורבן, של דם קורבן טהור, צריך הדם שלו להישפך כדי לטהר את הטמא, את החטא. אז הטהור מטהר את הטמא על ידי הכפרה. וזה מה שהכפרה עושה. בבית המקדש החטאים היו מכופרים על ידי דם חיות טהורות. האדם החוטא היה מביא קורבן טהור, והכהן היה שוחט את הקורבן, ובדם הקורבן החוטא היה מקבל כפרת חטאים מלאה, מחילת חטאים מלאה. הקורבן, במילים אחרות, מת במקומו. האם זה מת במקומו? במקומו של החוטא. לדם הקורבן יש חשיבות עצומה בכפרה על חטאים. כי הדם, על פי התורה, הדם נחשב לחיים עצמם שזורמים בנפש החיה. על כן האיסור על אכילת הדם הוא מאוד מודגש בתורה. ושימו לב, פסוק 18, לכן גם חנוכת הברית הראשונה לא הייתה בלי דם. כי ככלות משה לומר לכל העם כל מצווה לפי התורה, לקח את דם העגלים והשעירים עם מים וקולעת שני ואזוב, וזרק אותם על הספר ועל כל העם, באומרו, הנה דם הברית אשר ציווה אתכם אלוהים. וכן, גם על המשכן ועל כל כלי השרת הזה את הדם. פסוק 22, אכן, מה זה אכן? ככה זה. אכן, על פי התורה, כמעט הכל מטוהר בדם, ובלא שפיכת דם, אין מחילה. אין מחילה בלי שפיכת דם. איך אנחנו מציינים את יום הכיפורים? עם איזה דם אנחנו באים לפני אבינו שבשמיים? כמובן שהכתובים מלמדים אותנו שאנחנו מביאים את קורבן המשיח ככפרה על חטאינו. אנחנו נושאים בדם המשיח. מדוע אנחנו מתעקשים להאמין בקורבן המשיח ככפרה על חטאינו? התשובה היא מאוד פשוטה. כי מדובר פה בדבר אלוהים, ורק על ידי קבלה של דבר אלוהים אנחנו יכולים להיוושע. עוד פעם, רק על ידי קבלה של דבר אלוהים, רק כשאנחנו מקבלים אותו, רק כך אנחנו יכולים להיוושע. לקבל את ישוע המשיח זה לקבל את דבר אלוהים.